אוקיי? אוקיי, שאלה לי אליכם. לפני שאנחנו מתפוצצים... אני אוהבת את זה. תשמעו, אנחנו שותפים לחוויה הזו ביחד, וזה מקסים אותי. אתם חווים את זה גם יחד איתנו פה על הבמה? לא, כן, לא. רוק'נ'רול, מה לעשות רוק'נ'רול? בוא ניתן לכם בראש. השיר הבא זה שיר שכשאני שרה אותו היום... וואי.